חבר הכנסת משה סעדה, בבקשה. בוקר טוב לכולם, אני מברך את כל האנשים שעוסקים בדבר החשוב הזה. כשנכנסתי לכנסת, כשהגעתי מהפרקליטות והעולם הזה עזר לי, הסיוע הראשון, דוד, היה בביקה. נכון. והייתי עם דוד לחיאני ועם מוטי שגם נמצא פה, שהוא חבר מועצה, ופשוט נפעמתי מהמקום, מהעשייה של דוד, ובאתי מקום לא פוליטי ושאלתי אותו, אז למה אין ריבונות? כאילו, זה נשמע לי כל כך פשוט שזה צריך להיות, כאילו, לא הבנתי איפה הבעיה. הרי כולם מסכימים, כולם רוצים, אז תעשו. ואז התחיל להסביר לי את הפוליטיקות ואת מה שקורה. ותמיד יש לנו הסברים, ודווקא מהמקום הלא פוליטי, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו למה. למה זה לא קורה ולמה אנחנו לא עושים. והתשובה צריכה להיות לא במילים, בעשייה. זה נכון לבקעת הירדן, זה נכון לרפורמה. כי תמיד יש לנו תחושה שאנחנו מדברים הרבה, אבל בסוף עושים מעט. ואני חושב שהציבור שלנו קיבל פה הזדמנות, אני לא יודע, אני מקווה שהיא לא חד פעמית, אבל הזדמנות משמעותית של ממשלת ימין על מלא מלא, והיא צריכה לפעול. והיא לא צריכה לחשוש מהחשש. ואתם הציבור, חשוב שתגבו אותנו, כי לפעמים גם אנחנו יש איזה רגעים, ואתם תגבו אותנו, ואם תדחפו, זאת ההזדמנות, לא תהיה עוד הזדמנות, ולכן בהזדמנות הזאת חייבים לנצל ולהחיל ריבונות על מלא בבקעה, ולנצל ולעשות רפורמה על מלא, ובעזרת השם נעשה ונצליח. תודה רבה.